יש לי שאלה לבנות שפה. איך אתן מוצאות חברות כזה מהר? אתה יושב עם מישהי במסעדה, המלצרית מגיעה לקחת הזמנה, אתה כולך גובע ברעב, מת להזמין כבר. פתאום מה היא עושה למלצרית? וואי, איזה לק יפה. והמלצרית, תודה. איפה עשית? אני עושה פה אצל רונית. איזה רונית? רונית מול הסופר. יא, מה לך ולרונית? הלו, הרגע הכרתן. איך כבר אתן בסטיז? את רוצה לשבת לאכול איתה, אני אלך? איך מצאתן עושה שיחה כזה מהר? זה גם משהו שעובד רק אצל בנות. אין מצב שאבא מלצר, ואז אתה עושה לו, וואלה, תספורת יפה. תודה, אח שלי. מה, איפה אתה מסתפר? אצל רונית.